אחים יקרים, יעקב חולם חלום, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. יהודי צריך לדעת שהשאיפות שלנו צריכות להיות לעלות מעלה כמה שיותר בעבודת המידות, בתורה, באמונה, בתפילה, בהכל. עם ישראל מוגדרים כיונה, שנאמר יונתי בחכבי הסלע. יונה יש לה תכונת אופי ששונה מנשר, שנשר הוא יותר כביכול מכובד מהיונה. הנשר יכול לשייט באוויר גם אם הוא לא עובד עם הכנפיים, רק פורס אותם. היונה ברגע שהיא פורסת כנפיים ומפסיקה לעבוד עם הכנפיים, אז היא מתחילה נחיתה. וזה עם ישראל. אנחנו צריכים להיות תמיד בעבודה, אחים יקרים, לא להיות ברפיון חס ושלום. עבודה של תהילים, עבודת המידות, כי ככל שתלמד תורה יותר ותתקן את המידות שלך, הרי התורה נמשלה למים. ומים הרי הם משקים, הם עוזרים לצמוח, והאדם הוא כמו אדמה, מעפר באת ולעפר תשוב. ברגע שאתה זורע באדמה שלך מידות טובות, תכונות טובות, בודק איך אתה מול האישה, בודק איך אתה מול הילדים, בודק איך אתה מול ההורים, בודק איך את מול החברות, מול הסביבה, מול כיבוד ההורים, איך אתם במידות, בסביבה שלכם, בדברים הכי חשובים, ועל זה האדם זורע תהילים. ותורה ומצוות ואמונה, אז מה פורח אצלו? גן של שושנים, גן יפה, גן של פירות, אבל חס ושלום, שהאדם לא עובד על המידות שלו, ופוגע אחד בשני, ומעליב, והבתי ספר מלאים בחרם, שלא נדע מצרות כמה זה פוגע בנפש של האדם, ובתים מלאים בצעקות שהשם יעזור לכל עם ישראל. ברגע שאדם ככה, וכן, והולך לשיעורי תורה, אז מה הוא זורע על המידות הלא טובות, ואז מה צומח? קוצים ודרדרים. אז צריך לדעת שחשוב מאוד לעבוד על המידות. בואו נבדוק איפה המינוסים שלנו, ונתחיל להתפלל עליהם, ולזעוק להשם, ולרצות להשתנות, ונזכה לשינוי, ונזכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן ואמן.